כבר אלפי שנים אתה אלים וזהו. אוקיי. שפרוע, נורא באכזרי. את ממש מבינה אותי. עכשיו אפשר לראות שאפשר להשתנות. רק צריך טיפה של רוח חיובית. לך על טוב, על נחמד. את כל הזוועות עכשיו תשים בצד. תתמתן, אל תוותר. ולא תפחיד איש יותר. גננות, אפייה. ואכילת חפים מפשע בשנייה. לא, לא. חיבוק תעניק לחבר. ולא תפחיד איש יותר. תודה. אדיב מנומס. אני מקווה? סקראץ' שהבחור הזה לא יפגע בי, נכון? 50% שכן. החסל את האגרסיות. כעסי משמיד, תשדי מכניעה, ויש לי כבר עתיד. נראה שהוא הקשיב לה. איזה מין יופי של חבר. ואני לא מפחיד איש יותר. לגמרי לא מפחיד אותי יותר. ואני נשבע שאני אשתפר.